האם יש חיים בכוכבים אחרים. בשנת 1961, חוקרים אמריקאים פרסמו שרק בגלקסיה שלנו, שביל החלב, צריכות להיות עוד 10,000 תרבויות. מאיפה הגיעו למסקנה הזו? כי הם מבחינתם, החיים התפתחו בעולם במקרה. אז הם אומרים שאם היה תהליך התפתחותי בכוכב אחד מתוך ביליונים, יש עוד כוכבים כאלה, למה דווקא כאן? עד כדי כך שהשקיעו המון כסף ועשו שדות לוויינים שיקלטו אותות מהחלל, כדי שהחברים שלנו בכוכב אחר שישלחו לנו איזה אות, אנחנו נקלוט את זה כאן. שאלו פעם את המקובל הרב מרדכי שרעבי, זכר צדיק לברכה, זה היה בדיוק לפני שהאמריקאים שיגרו את החללית המאוישת הראשונה לירח. אמרו לו, כבוד הרב, אנשים בעולם מתערבים, האם ימצאו יצורים חיים בירח או לא. כבודו מקובל גדול, בקי בכל הזוהר הקדוש, כתוב משהו? הרב הגיב בחיוך ואמר להם, אני מבטיח שלא ימצאו שם שום חיים. לא שם ולא בשום מקום אחר. מאיפה הרב יודע את זה? אמר, יש הקדמה של הזוהר הקדוש. ובראת שמיה וארעה, בראת השמיים וארץ. ובארעה, פה בארץ, אילנין ודשאין, בראת אילנות, בראת דשאים. ובני נשה, בני אדם, חיות, דגים. אומר, מהזוהר משמע שפה בראת, מקומות אחרים לא בראת. אמנם זה לא כתוב בפירוש, זה דיוק שהוא דייק מהזוהר, אבל היה ברור לו שאין ספק שלא ימצאו חיים. מאז ועד היום, ככל שחולפות השנים, לאט לאט החוקרים הולכים ומתייאשים מלגלות חיים בכוכבים אחרים. כי ככל שהם שמים לב כמה תנאים נדרשים לחיים, כך הם הולכים יותר ומתייאשים. למשל, רק מדגם מתוך הדברים. מה מגן על כדור הארץ מכל המטאורים האלה שחגים בחלל והיו אמורים להיכנס ולהפציץ כל הזמן? מטאורים ענקיים, סלעים גדולים. התברר, כוכב צדק, כידוע הוא כוכב ענק. וככל שהכוכב יותר גדול, כוח המשיכה שלו יותר גדול. אדם שהיה נולד על צדק לא יכול להרים את הרגל מהרצפה. בגלל שכוח הכבידה שלו כזה חזק, כל המטאורים שעוברים סביבו נשאבים אליו. מתברר שצדק משמש מטריית מגן לכדור הארץ. 21% חמצן יש באוויר. מי שומר על זה? הרי אנחנו נושמים את החמצן ופולטים סוג של רעלים, סוג של פחמן. אם אנחנו היינו מגיעים למצב שהיינו מדללים את החמצן, מביאים אותו ל-15%, 14%, אנשים היו מתקשים מאוד בנשימה, אם פחות מזה גם היו יכולים למות. התברר שיש תהליך של פוטוסינתזה בעולם הצומח, שהפסולת שלנו זה המזון שלהם, הם בעצם בולעים את הפחמן וזה בונה להם את התאים, והם פולטים חמצן. אז מצאו, ברוך השם, אין מה לדאוג, לא ייגמר חמצן. אבל עדיין יש פה שאלה. אם החמצן יצטמצם בגלל שאין איזון בין בני אדם לצמחים, אנשים יחנקו. ואם הצמחים יפיקו המון חמצן, מה יקרה? גפרור אחד היה מדליק את כל כדור הארץ. מי שומר על האיזון הזה של ה-21% חמצן? דבר נוסף, מרחק כדור הארץ מהשמש 150 מיליון קילומטר. היה קצת מתקרב, עולה בלהבות. קצת מתרחק, קופה כולו למוות. ועוד המון המון תנאים נדרשים כדי לאפשר חיים. ראיתי לאחרונה מאמר מאחד מגדולי האתאיסטים בעולם, והוא אומר שלאחרונה מתחיל להיות אצלו סדק בדעות שלו, ואם יש משהו שישנה את דעתו, זה רק הפלא הגדול שנוצרו חיים בכדור הארץ. כי כל כך הרבה תנאים שהתחברו יחד להיווצרות של חיים, צריך להיות משהו מעל הטבע. על כל פנים, נמצא בסיכומם של דברים, אדם שמתבונן באסטרונומיה, מתבונן בכוכבים, רואה את המחקרים של היום, עומד גאה ושמח ביהדות שלו, כמו שנאמר שם, כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים. Thank you.